שברך אבותינו אברהם, יצחק, יעקב, משה ויעקב בן שמו. הוא יורד כבוד בי, שמשון בן שמעון אזכר, היום יום 8 במגן שנים. ימי שנותנו בהם 70 שנה, ויהי נתברו 80 שנה. מלכת יעלמה הוא יברך יפה, ויזכה יפה, וישמע בקצר יפה. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך וחונקה, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם וכן רצון ונאמר אמן. הקדוש ברוך הוא ייתן לך חיים של בריאות, חיים של שלום, חיים של ברכה, חיים של הצלחה בכל הדרך. כדכתיב כי אורך ימים ושנות חיים ושלום תוסיפו לך אמן. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ושמעון בן שמו, הוא יורד כבוד בי, שמשון בן שמעון אזכר, וחיי אשתו, וחיי בניו, וחיי ביתו, וחיי אחיו, וחיי אחותו, וחיי כלותיו, וחיי חתנו, וחיי נגדותיו, וכל במשפט בו. מלכת יברך יתום, ויזכה יתום, וישמע בקצר יתום. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך וחונקה, יישא אדוני פניו אליך ויעשה לך שלום. ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם וכן יהי רצון. אמן. הקדוש ברוך הוא ייתן לכם חיים של בריאות, חיים של שלום, חיים של ברכה, חיים של הצלחה בכל הדרך. כדכתיב כי אורך ימים ושנות חיים ושלום תוסיפו לך אמן. סלה. הנה לא ינום ולא יישן שומר ישראל, אדוני שומרך, אדוני צילך על יד ימינך. יומם כשמש לא יככה וירח בלילה. אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. אדוני ישמור צאתך ובואך בכתב יד עולם. תודה רבה, דודה איזיק.